קבוצה אחת, קבוצה אחת, שזה עמית, פרח, ליאור, רשב ותאופיק. אתם צריכים לחפש 5 באמצעות בינה מלאכותית, ורק באמצעות בינה מלאכותית, 5 מחקרים עדכניים על השפעות טיק טוק על צריכת חדשות, ולסכם ממצא מרכזי מכל מאמר. הקבוצה השנייה שזה אלכסנדר, אלכסנדרה, אמנון ויובל. אתם צריכים ליצור 3 פריטי ליקר, אינדקס, למדידת אמון בחדשות בטיק טוק. הקבוצה השלישית איילה, מיכל, נועם ותמיר. אתם צריכים לקחת טקסט אחד של 2-3 עמודים, איפה שאתם רוצים, זה יכול להיות 2 טקסטים, 3 טקסטים, כל עוד זה לא מעכב אתכם, ולציין 3 תמות חוזרות בטקסט הזה, ודוגמה לכל תמה. אני לא נותן לזה הרבה זמן, אני רוצה שזאת תהיה משימה יחסית זריזה, אני לא רוצה שתשקיעו בזה יותר מדי מאמץ כרגע, אני כן רוצה קחו רגע 1-2 לחשוב מה האסטרטגיה שלכם, ואז להריץ אותה, ממש ב5 דקות, לא יותר מזה, 5 דקות, ואז אני רוצה שנתכנס כאן ונדבר על מה עשיתם, איך עשיתם, למה עשיתם, וזה בעצם נהיה המבוא שלנו לסדנת הפרומפטים שלנו. אז צאו לדרך, 5 דקות, היי, ואתם כאן. דיברתי אותך, מאיה. לא לשכוח, לא לשכוח, חשוב מאוד, תתמרו את הדרך שאתם עושים. אם השתמשתם באיזשהו כלי בינה מלאכותית, ניסחתם פרומפטים, תשמרו את כל התהליך, לא רק את התוצאה הסופית.
2 דקות, ואנחנו מתכנסים כאן שוב בפורום הכללי. אוקיי, ברוכים השבים. בחיים לא ראיתי פעילות כזאת שנתתי, שאנשים ממש נאחזו בחדרים עד לסוף הקאונטדאון. האמת היא שגם אם לא סיימתם, גם אם רק הצלחתם להתחיל, זה לא באמת משנה. תכף תראו. אני אשמח אם כל קבוצה תוכל להראות את מה שהיא עשתה, וגם תוך כדי אם יוכלו להגיד מה עבד טוב, מה לא עבד, מה אולי הרגשתם שחסר לכם כדי לשפר. רק אם מישהו יוכל לשתף את המסך ולהראות את מה שעשיתם. אז נתחיל מקבוצת הסקירה. אז אנחנו. כן, אז אני כן. אשתף. אז פשוט הלכנו לצ'אט GPT, כתבתי לו באנגלית, אני עוד לא, אוקיי, עכשיו אני רואה, כן. וביקשנו, please provide 5 updated articles about TikTok's influence on news consumption. ואז הוא עשה לנו ככה בצורה כזאת, ואז רשימה פלוס קישור, אז פתחתי כמה מהם לראות שזה כאילו באמת קיים ולגיטימי. אז הנה הראשון, ואז הנה עוד אחד, זה של רויטרס, כאילו זה נראה גם ממש סבבה. והוא כזה נתן קצת על כל אחד, ואז אמרנו אולי כדאי שיהיה גם כזה מג'ורנל אקדמי, אז אמרנו can I also have 2 academic articles, והוא נתן peer-reviewed or scholarly, מ-Sage Journals ומ-Science Direct, ואז ביקשנו can you summarize each source, אז הוא נתן רק את השניים של מקודם, אז היינו צריכים להגיד לו and the other 5 articles, ואז הוא נתן כזה נקודות מכל מאמר, וזה מה שהספקנו. אוקיי,
אז עכשיו כמה שאלות שאני אשאל. שאלה ראשונה, מה היו הסיבות שהלכתם ל-ChatGPT? אני פשוט מכירה אותו, אני מהמם. משתמשת בו כזה כדיפולט. כמה את משתמשת בו למשל למציאת מאמרים אקדמיים? אה, פחות, כי לפעמים, כי יש לו גישה רק לדברים שהם open source, מהמם. ולפעמים זה לוקח אותנו כאילו לג'ורנלים מטאג'יקיסטן וכל מיני דברים כאלה, שבאמת לא, כאילו אינדונזיה וזה, כי הם open source, אז אני פחות משתמשת בו כדי לעשות, כאילו לחפש מאמרים. גם JSTOR וגוגל סקולר הם די נגישים, זה לא כזה, כאילו, לא כזה קשה בלי AI לעשות, אבל דווקא הוא נתן, כאילו הופתעתי לטובה, מה הופתעת לטובה? שהוא כן הלך ל-Sage Journals ול-Science Direct, בעיקר אני מופתעת שהוא לא כזה עשה לי hallucination למאמרים. טוב, הזמן היה יחסית, אולי לא המציא מאמרים, אבל לגבי התוכן, הזמן היה קצת קצר כדי לבדוק אם יש או אין hallucinations, אז יכול להיות שבאמת לא עשה, וגם יכול להיות שפשוט הזמן קצר מכדי לזהות את זה. תעלי רגע להתחלה, לראות את הבקשה הראשונית. Please provide 5 updated articles about TikTok's influence on news consumption. הגשתם ממנו בקשה מאוד ממוקדת, וקיבלתם ממנו תוצאה מאוד ממוקדת, ובאמת בהמשך עשיתם משהו נוסף, ביקשתם לקבל מאמרים אקדמיים, וקיבלתם 2 מאמרים אקדמיים. עכשיו, איך את יודעת למה דווקא 2 המאמרים האלה? זה שרירותי, זה לא שרירותי, זה הכי טוב, זה הכי חדש, יש לך דרך לדעת את זה? לא. אוקיי. אבל וגם, בגלל זה אמרנו לו שייתן לנו כאילו סיכום לנושא הרלוונטי שאנחנו חייבים לקחת אותו, אז אנחנו קוראים את הנושא הרלוונטי, הסיכום, ואנחנו מחליטים אם זה רלוונטי לנו או לא. אוקיי. כרגע בשלב הזה אני רק שואל, אני עוד לא אומר כלום, תכף אנחנו נתקדם ואז אני גם מתייחס לדברים האלה, אבל אני רוצה לסיכום שתגידו לי, מ-1 עד 10, 1 זה הכי מעט, 10 זה הכי הרבה, כמה אתם מרוצים מהתהליך, בהתחשב בעובדה שהיו לכם 5 דקות? הייתי אומרת 7. 7-8. 7 זה 70. אוקיי, בסדר, 70. כשאני מקבל 70 בעבודה, הוא לא תמיד מרוצה. בסדר גמור. תודה רבה, תורידו את השיתוף, ועכשיו אני רוצה לשאול את הקבוצה השנייה, של אלכסנדרה, אמנון ויובל, שצריך שיהיה לו שם א', כי זה קוטע את הרצף. אולי ניתן לך יובל. סליחה שאני קוטע, אתה לא תרצה להתייחס לתהליך של הקבוצה הקודמת, נגיד מה היית משפר, מה היית... אז זה מה שאני אמרתי, אני כרגע בשלב הזה רק רוצה לשמוע, ואחרי 3 הקבוצות אני אתחיל לדבר על הסוגים של הפרומפטים, על הדברים, ואז אני אתייחס לדברים. רגע, אני רק שואל, שומע, כותב לעצמי תוך כדי, ואחרי זה אני אתייחס. טוב. אוקיי, אז אני אשמח לשתף מסך. אנחנו כאמור גם ניגשנו ל-ChatGPT. בפרומפט כתבנו, כפי שכתוב, דמיין שאתה חוקר בתחום התקשורת, באחת מאוניברסיטאות המחקר המובילות בעולם. כחלק ממחקר חדש שעוסק במדידת אמון בחדשות בטיק טוק, אתה נדרש לנסח 6 פריטי ליקרט שייתנו מענה מקיף בנושא. יש לי כבר שאלה, כן. למה כתבתם לו לדמיין שהוא חוקר בתחום התקשורת? למה כתבתם לו אוניברסיטאות מחקר מובילות בעולם? ולמה כתבתם לו כחלק ממחקר חדש? אז המשפט אקסטרה הראשון זה... רצינות, זה למה. שזה מה? כאילו יותר רציני, ולא סתם, זה כאילו... אני אשמח להוסיף רצינות. גם בעניין של, בכללי כשאני כותב פרומפטים עם צ'אטבוטים למיניהם, אז כן לתת איזשהו תפקיד מסוים, זאת אומרת כן להכניס גם את הצ'אט לאיזשהו מיינדסט מבחינת איזה תשובה אני מצפה לקבל. אוקיי, מיינדסט. אז כזה, זה הכיוון.
כחלק ממחקר חדש, האמת שזה דווקא קצת פחות מכוון, כאילו פשוט כתבנו את זה כאילו ככה בהמשך לזה, אבל לא מאיזושהי סיבה קונקרטית כלשהי. אוקיי. זהו, ואז הוא באמת נתן פה 6 פריטים. קצת הספקנו כזה ממש בזריז לעבור כזה. קצת חשבנו, נגיד לצורך העניין המשפט הראשון, כשהוא אומר, אני מאמינה שהחדשות שאני רואה בטיקטוק מציגות את המציאות בצורה מדויקת ואמינה, אז רגע, תהין, כאילו, מה זה מציאות? האם יש צורך אולי פה כן לדייק מבחינת מי שעתיד לענות על הדבר הזה, האם לדייק או להחליף את המילה מציאות במשהו אחר? זהו, אז כאילו ככה עברנו במגבלת הזמן, ככה ניסינו להספיק לקרוא, אבל זה בגדול הכיוון. עכשיו אני אשאל עוד שאלה, למה בחרתם לפתוח את ChatGPT ולגשת למשימה הזאת בצעד הראשון באמצעות ניסוח פורם? באותה מידה יכולנו לגשת גם לקלוד או ג'מיני, אבל כן, הכיוון הוא ללכת רגע לא שאלתי למה ChatGPT, קלוד, ג'מיני לא משנה במקרה הזה, שאלתי למה בחרתם להתחיל את המשימה באמצעות ניסוח פרומפט או פרומפט כזה. נראה לי שזה כאילו לקבל איזשהו משהו ראשוני לעבוד איתו, זאת אומרת, נגיד לצורך העניין, אם היה יותר זמן, אז אני לפחות לא יודע, הייתי לצורך העניין פותח באמת גם כלים אחרים, ורגע מנסה להצליף בין הפריטים שקיבלתי, יכול להיות שהייתי בונה את זה משהו סופי, כשהייתי לוקח אחד מהצ'אט, 2 מקלוד, כאילו כזה, אבל כן, כרגע לפחות אני, כיוון האינטואיציה הראשונית זה באמת ללכת לבינה מלאכותית יוצרת ושתנסח לי איזשהו משהו ראשוני לעבוד איתו, איזשהו בסיס להתקדם ממנו. אוקיי, ותנו גם אתם ציון מ-1 עד 10. שזה נשען על מה הציון? 1 הכי פחות מרוצים מהתוצאה, 10 הכי מרוצים מהתוצאה. נראה לי שבכיוון 7-8 לפחות אני. 7-8, כן, זהיר אבל גבוה. אני אוסיף גם... סליחה שאני הורס את האווירה הכללית. מה? לא שמעתי? אני אומר 5 וסליחה שאני הורס את האווירה. לא, בסדר גמור. בוא תסביר אבל אלכסנדר למה 5, זה חשוב. אז זהו, כמו שיובל ציין מקודם, אנחנו באמת לא הספקנו לקרוא כל 6 הפונקטים, אז שכן, לא הבנו, נגיד, אני באופן אישי לא הבנתי מה זה שקיפת המציאות, זה כזה נשמע באמת הכי צ'אט, זה אכן בכיוון, אבל אין פה ספציפיקה, אין פה, נגיד, כשאני חוקר את משהו כשאני שואל את מישהו והוא עונה לי על השאלה הזאת, אני לא בדיוק מבין איך זה יקדם את המחקר שלי. שקיפת המציאות זה מושג כזה רחב. איפה הביטוי הזה? במשפט באיזה הראשון. משפט? כן, הראשון. אני מאמין שהחדשות שאני רואה בטיקטוק מציגות את המציאות בצורה מדויקת ואמינה, לזה אתה מתכוון? כן, הצגת המציאות, לא ברור לי. אוקיי, בסדר גמור. תכף אני גם אתייחס לשוב, אני בכוונה מתאפק כרגע לא להגיד שום דבר, רק לשאול, תכף אני אגיד משהו כללי לגבי הדברים, וגם אז לאט לאט אני צעד אחרי צעד אפרק את הדברים. תודה לקבוצה השנייה, עכשיו בקבוצה של איילה, מאיה, נועם ותמיר. מי משתף? היי, אני יכולה לנסות לשתף, פשוט החיבור של האינטרנט שלי ממש קטוע ואיטי. כן, את יכולה גם לסגור את המצלמה כשאת מדברת, ואז יעבוד יותר טוב אולי. אז אני אנסה רגע. אוקיי. אז רואים? עוד רגע אנחנו נראה, עכשיו, כן. אוקיי. אז את הכתבה עצמה, רגע, איפה זה? אני בעצמי לא רואה את המסך של עצמי, אוקיי. את הכתבה עצמה פשוט שלחנו בקבוצה. רגע, מה זאת הכתבה? אז יש פה בעצם לינק למעלה, שביקשתי ממנו, תמצא לי 3 תמות מרכזיות, הכי פשוט, הכי בסיסי, הוא בכלל לא הצליח לקרוא את הכתבה,
הוא לא הצליח לגשת לקישור, למרות שזה לא דרש איזשהו מנוי או משהו כדי לקרוא את התוכן, אז ממש הלכתי והעתקתי את כל התוכן של הכתבה, ואמרתי לו את אותו דבר. ואז הוא בעצם תמצאת לי 3 נושאים, שיתוף פעולה, הכתבה היא על בעצם יוצר נוסף שמצטרף לרשימת המתמודדים לבחירת שיר לאירוויזיון ביוון, אחת מהן היא קרן פלס, ומסתבר שיש ישראלי נוסף שמשתף פעולה ושולח שיר וזה, אז בעצם על זה הכתבה. אז 3 התמות שהוא כתב לנו זה שיתוף פעולה תרבותי בין ישראל ליוון, גאווה וזהות ישראלית מול ביקורת וחרמות, וכוחה של היצירה המוזיקלית כאמצעי לחיבור אנושי. זה ככה בגדול, אני לא מפרטת. זהו, לא היה לנו כל כך זמן לקרוא ולהתעמק בזה, אבל זה ככה בשלוף מה שזה הוציא לנו. אוקיי. אמרת בהתחלה ככה פשוט ובסיסי, למה דווקא העדפתם את האסטרטגיה, כמו שאת אומרת, של ככה פשוט ובסיסי? אז אני באופן אישי מעדיפה קודם לזרוק איזשהו משהו כללי מאוד לצ'אט, בשביל להבין לאיזה כיוון הוא הולך, לראות אם זה הכיוון שאני רוצה, ואז לכוון אותו באופן יותר ספציפי לכיוון שאני רוצה ללכת, כי לפעמים הוא בכלל לוקח לכיוון אחר, ומנגד לפעמים כשאני כותבת לו יותר מדי פירוט ודיוק, אז הוא קצת מתבלבל ומתמקד בדברים לא רלוונטיים, ואז אני צריכה לחזור אחורה ולתקן. 1 עד 10, כמה אתם מרוצים מהתוצאה? אז אני באופן אישי, זה באזור 6, זה קודם כל אכזב שהוא אפילו לא מצליח לקרוא לינק, ואני צריכה ללכת להעתיק לו דברים. ו2, זה 3 תמות שבלי לקרוא את הכתבה, הייתי יכולה להניח שזה מה שהוא יוציא, ברמה הכי בסיסית של הטקסט. די שטחי. כמה את מרגישה שמדובר בתמות, וכמה שמדובר בחלק מההזיות, או באיזה משהו גנרי כזה? כמו שאת אומרת, יכולתי לנחש. כן, אני אומרת, זה פשוט, זה מאוד, מאוד שטחי, וכל אחד היה יכול מהכותרת של הכתבה להוציא את 3 כותרות האלה. אוקיי, בסדר גמור. אז עכשיו אני רוצה להגיד משהו כללי לגבי 3 המשימות של 3 הקבוצות. עשיתם את מה שציפיתי שתעשו, גם במסגרת מגבלות הזמן, ועשיתם 3 דברים שהמטרה שלי לאורך הסמסטר הזה תהיה לעקור מן השורש את האסטרטגיות האלה, או לפחות לבנות אותן בצורה יותר נכונית. חלק מהשאלות ששאלתי, אלכסנדר שאל אותי אם אני גם תוך כדי נותן משוב, חלק מהשאלות זה היה בעצם גם המשוב בצורה מובלה, אבל עכשיו אני אתן אותו בצורה קצת יותר ארוכה לאורך השעה שנותרה לנו כחלק מהסדנת פרומפטים שאני רוצה לעשות. כל הנושא של, אני אתחיל מהסוף להתחלה, כל הנושא של ככה בסיסי, ככה פשוט, אנחנו עושים את זה בשביל איזשהו גישוש ראשוני, לא מחייב, בסדר גמור, אבל ככה בסיסי, ככה פשוט, ככה מגדיל את הסיכוי לטעות, להזיה, לתוצאה רנדומלית ולחוסר שליטה שלנו על הנתונים. נלך למשימה הקודמת של כלי המחקר. הייתה פה חשיבה באמת על הקונטקסט, אבל כשאני שאלתי את השאלה, למה בעצם ביקשתם את כלי המחקר באמצעות פרומפט, ושוב, אני לוקח בחשבון שחלק ממה שעשיתם זה היה בגלל קוצר הזמן, זה בסדר גמור. הייתה כי תוך כדי אני בעצם מבליע בשאלה הזאת את המחשבה, רגע, האם שאתם מתבקשים ליצור עכשיו כלי מחקר, האם מה שאתם עושים זה להתחיל לנסח של, או שאתם עושים איזשהו תהליך מקדים, כהנדולג, אז אם יש תהליך מקדים, למשל להסתכל מה קיים בספרות, איזה כלים קיימים, אז זה משהו שהוא חשוב לעשות אותו גם כשעושים בשימוש בבינה מלאכותית. ובקבוצה הראשונה של סקירת הספרות, וזה כבר התחלנו לדבר תוך כדי, חוץ מהסיכון להזיה,
השתמשתם באיזשהו כלי, יכול להיות שהוא כלי טוב, הוא כלי טוב, אבל הוא לא כלי שהוא ייעודי לחיפוש מאמרים. זה כמו שלצורך העניין, כשאתם הולכים לחיפוש מאמרים, אני מניח שאתם מחפשים מאמרים בגוגל סקולר, לא במנוע החיפוש הרגיל של גוגל. אם תחפשו מאמרים במנוע החיפוש של גוגל, תמצאו, אבל יש סיבה שאתם הולכים ספציפית לגוגל סקולר ולא למנוע החיפוש הרגיל של גוגל. אז זה אחד הדברים, זה תקף גם לגבי שימוש בבינה מלאכותית. וגם קיבלתם תוצאות, הייתם מאוד מאוד מרוצים מזה שקיבלתם תוצאות אמיתיות ושלא היו שום הזיות, אבל רגע, האם זה הפך להיות הסטנדרט שלנו, יש או אין הזיות? כי יש עוד הרבה שאלות אחרות, כמה המאמרים מתאימים בקונטקסט, בשנים, אם אנחנו רוצים לעשות סקירת ספרות, אז אולי אנחנו רוצים לחפש איזושהי תמונה קצת יותר רחבה. ותוך כדי שאני אומר את זה כפידבק מאוד מאוד כללי לכל הקבוצות, אני רוצה להתחיל לגשת לעניינים. אז אני מרגיש שאני לא צריך יותר מדי להסביר על המונח הזה שנקרא פרומפט, אבל בכל זאת, רק כדי ליישר קו, אני מקדיש לזה איזה חצי דקה. פרומפט, קלט, זה בעצם הדרך ממשק שלנו, לא רק עם אמצעי בינה מלאכותית, זה מושג שקיים עוד הרבה לפני, אבל בהקשר של בינה מלאכותית, זה בעצם אמצעי האינטראקציה שלנו עם הבינה המלאכותית, ובעצם הפרומפט הוא מאוד חשוב, בגלל שהוא מנחה את המודל, איך לייצר לנו את המידע שאנחנו רוצים. אמרנו שהבינה המלאכותית שאנחנו מדברים עליה, זה בינה מלאכותית יוצרת, המטרה שלה היא לייצר תוכן, מודל שפה גדול, לייצר תוכן, לייצר שפה, לא בהכרח לפתור לנו את הבעיות. אז המטרה של הפרומפט זה להפעיל את הטריגרים האלה, את הדפוסים הקטנים האלה שעליהם פועל מודל השפה. אנחנו יכולים לבקש את אותו הדבר בפרומפטים שונים ולקבל דברים שונים, אנחנו יכולים לנסח פרומפט יותר מורכב, וככה לקבל גם תשובה יותר מורכבת. זאת הדרך שלנו לתכנת את מודל השפה. פרומפט אנג'ינירינג, הנדסן פרומפטים, גם מושג שאני חושב שהוא יחסית מוכר, אז אני אדבר עליו יחסית בכלליות, ובעצם השיטה שלנו, הדרך שלנו, להשתמש בבינה מלאכותית כדי לייצר את אותם קלטים, את אותם שאילתות, את אותם הנחיות, כדי שנקבל את מה שאנחנו רוצים בצורה אופטימלית, בצורה הכי טובה. הנושא של הנדסת פרומפטים זה לא טכנולוגיה, זה יותר מיומנות. כן, זה נשען גם על טכנולוגיה, אבל זה יותר עניין של מיומנות. עוד נקודה בהקשר של הנדסת פרומפטים, הנושא של קלט בודד או קלט מרובה, מחקרים מהשנים האחרונות, מאז שהבינה המלאכותית עשתה את המהפכה היותר משמעותית שלה, הבינה המלאכותית היוצרת, זה מראים שכדי לקבל תוצאה מיטבית, נדרשים מספר פרומפטים. אנחנו לא יכולים גם לנסח את הפרומפט הכי מדהים בעולם, ככל שאנחנו נרבה בפרומפטים ונתקן ונטייב ונבקש ונחדד, ככה התוצאה נוטה להיות יותר אופטימלית. אפילו אם אנחנו לוקחים את אותן הנחיות ומפצלים אותם לכמה פרומפטים, ולעומת זאת נותנים אותם בפרומפט אחד, זה גם נקודה שחשוב להדגיש אותה. עכשיו, בואו נכניס קצת שמות לכמה דברים שאמרתם. הקבוצה של כלי המחקר, אמרתם להכניס אותו למיינדסט. כשאנחנו משתמשים בפרומפטים, כשאנחנו משתמשים בדבר הזה שנקרא הנדסת פרומפטים, אנחנו משתמשים הרבה פעמים בכל מיני תבניות. חלק מהדברים האלה אנחנו עושים כי זה מרגיש לנו נכון, חלק מהדברים האלה אנחנו עושים כי אנחנו יודעים, וחלק מהדברים יוצאים במקרה, זה כולל במקרה לאיזושהי תבנית קיימת. כל מיני תבניות, חלקן יותר נפוצות, חלקן פחות נפוצות. אני חושב שהתבנית הכי נפוצה ומוכרת היא תבנית הפרסונה. מה שקראתם לו מיינדסט או הקונטקסט. אנחנו מדריכים את המודל שפה להתנהג כדמות מסוימת, כמו מומחה, ואז להפיק תשובות בהתאם. אחד הדברים שאני תמיד מסב את תשומת ליבם של סטודנטים שלי, שאנחנו עושים כל מיני תרגילים, הרבה פעמים אני רואה שהם מתחילים פרומפטים בסגנון של אנחנו סטודנטיות לתקשורת, ואנחנו מכינות עבודה,
אז אני אומר להם, רגע, למה בעצם? אז הן סטודנטיות לתקשורת. נכון, אתן מכינות עבודה, אבל למה אתן מכניסות את הבינה המלאכותית לקונטקסט הזה? אם אתן רוצות להיעזר בבינה המלאכותית כמומחה, תגדירו לו התנהגות של מומחה. סטודנטיות, זה לא בדיוק הגדרה של מומחה, זאת הגדרה של מתלמד, זאת הגדרה של בן אדם שנמצא בתהליך למידה. ותתפלאו, זה יכול להשפיע על סוג המידע וסוג התשובות שאתם מקבלים. ולכן, בהקשר של הקבוצה השנייה, טוב בהקשר הזה נתתם לו את הקונטקסט, זה תבנית הפרסונה, אתה חוקר מומחה, אוניברסיטה מובילה בעולם, זה נראה לנו כאילו לפעמים מגוחך, אבל זה אחת התבניות, פשוטות יחסית, אבל אחת התבניות, ומכניסה את הבינה המלאכותית לקונטקסט יותר מדויק בהקשר לתוצאות שאנחנו רוצים לתת. אם תכתוב לו את אותה שאילתה, ותכתוב לו אתה עכשיו אהבל גמור שלא מבין שום דבר, ותבקשו ממנו לנסח את אותו שאלון, שאתם תקבלו בעת שאלות לא טובות, בכוונה, או אפילו שאלות שמנוסחות בצורה לא הגיונית. תנסחו שאתם סטודנטים, יכול להיות שתקבלו איזשהו ניסוח, איזשהם שאלות בצורה לימודית, יכול להיות שבצורה שהיא יותר מתאימה ללבל של סטודנטים שנועד להתאים להבנה שלהם, או לרמה של עבודת סמינר בתואר ראשון. לעומת זאת שאנחנו הולכים על הרמה הכי גבוהה, על הטופ לבל של מומחה, אנחנו יכולים לקבל תוצאות יותר טובות. אני לא צריך את הדוגמה הזאת בהקשר הזה, כי זה יחסית ברור. ניתן דוגמאות של כמה תבניות כדי לחדד, ודוגמאות, אבל רק שתדעו שיש הרבה מאוד תבניות והרבה מאוד דרכים מאסטרטגיות לנסח פרומפטים. ואנחנו גם נתנסה, אם לא נגיע לשלב ההתנסותי בשיעור הזה, אז בשיעור הבא אנחנו נעשה את השלב ההתנסותי. יש לנו את התבנית של הפרומפט של עקביות עצמית, למשל, במקום לבקש מהמודל תשובה אחת, אנחנו מבקשים ממנו לחשוב כמה פעמים. תחשבו רגע על כל התבניות האלה, כל הסוגי פרומפטים שאנחנו מדברים עליהם, הם למעשה מעתיקים התנהגות אנושית, שאנחנו גם ביום יום פועלים לפיה. הרבה פעמים כשמורה שואל את התלמיד שלו שאלה, הוא מבקש ממנו לחשוב על כמה כיוונים. אז אותו דבר כשאנחנו מנחים את הבינה המלאכותית, במקום לבקש מהמודל תשובה אחת, נבקש ממנו לחשוב כמה פעמים, 3 פעמים, 5 פעמים. כן, אלכסנדר, שאלה? כן, שאלה, נגיד, זה בניסוח הראשוני, זאת אומרת, אני אומר לו, תמצא נגיד 3 מקורות אקדמיות, תחשוב 3 פעמים לפני שאתה עונה, זה ממש ככה. אני אראה לך את הניסוח, בוא נראה לכם דוגמה, למשל, כתוב סיכום קצר, או מצא 3 מהמקורות אקדמיים, כתוב סיכום קצר על למה אנשים נמשכים לשמוע פודקאסט על פשעים אמיתיים, על טרו קראפט, זה עקביות עצמית, קיבלתי תשובה, אנשים נמשכים לפודקאסטים על פשעים אמיתיים, כי הם מספקים מתח, סקרנות והצצה לעולם אפל. הפורמט האינטימי גורם למאזין להרגיש חלק מהחקירה. יכול להיות שזו תוצאה טובה, אבל הבעיה היא שקיבלנו תשובה אחת בלבד, יכול להיות אגב שהיא מושלמת, אבל קיבלנו תשובה אחת, היא יכולה להיות שטחית, היא יכולה להיות מוטה, היא יכולה להיות לא טובה, היא יכולה להיות טובה, אבל אולי יש טובות יותר, היא יכולה להיות מצוינת, אבל עדיין אנחנו מחפשים כיוון אחר. אז בהמשך למה ששאלת, הנה דוגמה נוספת, ואני אנסה לתרגם אותה לדוגמה של המאמרים שאתה ציינת. 3 תשובות שונות לשאלה למה אנשים נמשכים לפודקאסטים על פשעים אמיתיים. אחרי כל תשובה, הסבר מה היתרון שלה, בסוף בחר את הגרסה שנראית לך הכי מדויקת בהסבר למה. המשפט האחרון אגב הוא לא הכרחי, גם בלי המשפט האחרון אנחנו עדיין נמצאים תחת תבנית שנקראת עקביות עצמית. תוצאה אפשרית לשאלה הזאת, גרסה אחת, עניין פסיכולוגי, הצצה למוח הפושע. גרסה שנייה, חוויה רגשית, פחד בטוח כמו סרט אימה. גרסה שלישית, סקרנות חברתית להבין את עבודת המשטרה והצדק. במקרה הזה הבחירה, גרסה שלישית, היא משלבת גם רגש וגם ידע, אבל כמו שאמרתי, לא היינו חייבים לבקש ממנו לבחור, בשביל שזה יהיה עקביות עצמית. מה ההבדל פה? יש לנו תשובה סופית שהיא יותר מאוזנת.
יש לנו פה תשובה סופית שיותר מציגה מחשבה, יש לנו תשובה סופית שגם מדברת קצת על התהליך, לא סתם איזשהו טקסט, נותנת לנו קצת יותר שקיפות. עכשיו, אם נשווה את שתי התשובות האחרונות שקיבלנו, תגידו, זאת תשובה טובה. וזאת תשובה טובה. מה היתרון במקרה הזה של העקביות העצמית? ושוב, אני נותן דוגמאות שאני יחסית במיקרו. הרעיון של העקביות העצמית שהיא נותנת לנו יותר מגוון, יותר מרחב, יותר אפשרויות. אז עכשיו אני הולך על השאלה ששאלת, הפרומפט של חיפש לי 3 מאמרים בנושא של טיק טוק וחדשות, לנסח את הפרומפט הזה כפרומפט של עקביות עצמית, היה יכול להיות לבקש 3 מאמרים, כל פעם בהקשר אחר, וככה ב3 תחומים שונים, או ב3 ענפי מחקר שונים, או ב3 דיסציפלינות שונות, ב3 כתבי עת שונים, כל דבר שהוא שונה. אתה בעצם לא מבקש ממנו רק את המאמרים, אתה מבקש ממנו את המאמרים, אבל כל פעם שייתן לך 3 מאמרים, אבל בגרסה אחרת. פעם אחת הוא ייתן לך מאמרים מהתחום של תקשורת, ופעם אחת הוא ייתן לך מאמרים מהתחום הכללי של מדעי החברה, ופעם אחת הוא ייתן לך מאמרים בהקשר של קולנוע, זו רק דוגמה אחת שיכולה להיות. ואם אנחנו מסתכלים על השאלה ששאלתי קודם, רגע, אתם מרוצים משני המאמרים האלה שקיבלתם? אמרתם לי כן. בהקשר של פרומפט העקביות העצמית, אנחנו מקבלים יותר מגוון, אנחנו גם יודעים את הקונטקסט של המגוון הזה, ואז אנחנו יכולים לראות גם זוויות שונות של התחום. וגם זה כנראה לא היה מספיק, אבל זה רק דוגמה לאיך אנחנו יכולים להעשיר את הפרומפט הראשוני. אם יש לכם שאלות עד כאן, אתם יכולים, אין בעיה. אוקיי. יש לנו תבנית שנקראת עץ המחשבות, Tree of Thoughts, ובמקום ללכת בקו ישר, במקום ללכת בפתרון אחד, אנחנו מבקשים מהמודל לחשוב בכמה כיוונים נפרדים. אולי הדוגמה שאני נתתי קודם, עכשיו שאני חושב על זה, אולי יותר תתאים דווקא למקרה הזה, כי בעצם פה מראש אנחנו מגדירים לחשוב בכיוונים שונים, לחשוב בכיוונים נפרדים, לחשוב בענפים שונים, אחרי זה אנחנו יכולים להחליט מה הענף שנראה לנו הכי נכון והכי יצירתי. למשל, אם אנחנו לא עושים את זה, אנחנו מבקשים רעיון לקמפיין חברתי שיעודד צעירים להתנדב בקהילה. קיבלנו תוצאה, קמפיין בשם יש לי שעה, מזמינים צעירים לתרום שעה בשבוע, לשתף ברשתות החברתיות, זה לגמרי עונה על השאלה שלנו, אבל זה רעיון יחיד, לא בדקנו חלופות. לא יודע אם יצא לכם לקחת קורסים על קמפיינים, ניהול משברים, משהו אחר, חוג, מחוץ לחוג. אנחנו אף פעם לא מדברים על רעיון בודד, אנחנו רוצים לבדוק כל מיני רעיונות. אז אם אנחנו ננסח את הפרומפט בצורה קצת יותר מורכבת של עץ המחשבות, אנחנו 3 רעיונות שונים לקמפיין שיעודד צעירים להתנדב, בכל רעיון כתוב שם, קונספט קצר ויתרון עיקרי. שוב, בסוף בחר את הרעיון העיקרי המועדף והסבר למה זה לא הכרח, נקבל תוצאות. יש לי שעה, תרומה של שעה בשבוע, מדגיש קלות, שנה מקום, מתנדבים מספרים איך זה שינה להם משהו, וצבע את העיר, פרויקט אמנות קהילתי ברחוב. שוב, הבחירה לא מעניינת אותי, אבל יש פה הבדל, טווח של רעיונות, יש לנו פה יכולת ניתוח, יש לנו פה יכולת השוואה, יש לנו כבר יותר בשר, רק באמצעות זה שהשתמשנו בתבנית שונה יותר לפרומפט. ושוב, זה טיפה בים, זה משהו מאוד מאוד יחסית בסיסי, אבל זאת ההתחלה שאנחנו מדברים עליה. שוב, מזל שאנחנו קורסים עבודה בסוף, אז כל הנושא של צריך לדעת, צריך לזכור, צריך להבין בשלב הזה, ואז בהמשך, וכלים יהיו לכם בעבודות שתעשו. יש לנו את סליח, אני יכול להרשות לעצמי קצת יותר במרכאות להעמיס בתבניות שונות. יש לנו את התבנית שנקראת React, מהשילוב של reasoning, שזה חשיבה, ו-acting, פעולה. זה מצב שבו אנחנו באמצעות הפרומפט מגדירים למודל לחשוב,
לעשות צעדים, להמשיך לחשוב על מה שמצא, כמו איזושהי חקירה או תחקיר. שוב, דוגמה, כל הדוגמאות בלי הפרומפט, בלי התבנית זה בעצם אותו הדבר, כתוב מאמר קצר על השפעת טיקטוק על חדשות לצעירים, טיקטוק משפיע על חדשות לצעירים, בכך שהיא מאפשרת צריכת מידע מהירה וכן הלאה, קיבלנו. כמו שקיבלנו טקסט, כמו שקיבלנו ניתוח תוכן של הכתבה על קרן פרס ותומר בירן, וכמו שקיבלנו את הפריטי ליקר, אבל אין לנו מקורות, אין לנו בדיקה, אנחנו לא יודעים, זה טוב, זה לא טוב, אבל לעומת זאת, אם אנחנו מגדירים את זה בצורה יותר מדויקת, שוב ונפעל צעד צעד, הסבר מה נרצה לבדוק, חפש לי עובדה או נתון אמיתי ממקור, הסבר איך הנתון משפיע על הניתוח, סכם את המסקנה הכוללת. אז התוצאה האפשרית, ופה אני מחלק את זה לשלבים השונים, בשלב ה-reasoning, הוא יתחיל לחשוב ולבדוק. טיקטוק מחליפה חדשות מסורתיות. בשלב האקשן הוא מצא כתבה כזאת שמראה ש40% מהצעירים בארצות הברית מקבלים חדשות מטיקטוק. אנחנו חוזרים עוד פעם בשלב ה-reasoning. אוקיי, זה מצביע על שינוי. בוא נחשוב על מה שמצאנו עכשיו. זה מצביע על שינוי במי שנחשב מקור מידע אמין. לא, אנחנו מגיעים למסקנה הכללית, אוקיי, טיקטוק משנה לא רק איך צורכים חדשות, אלא גם למי מאמינים. פה כבר קיבלנו טקסט, שאני כמובן קיצרתי אותו, פה כבר קיבלנו טקסט שהוא הרבה יותר מובנה, התוצאה נשמעת כמו תחקיר אמיתי, שלבים, ביסוס, ניתוח. שוב, להגיד לכם האם זה מספיק? כמובן שלא, אי אפשר להשתמש רק בפרומפטים בצורה הזאת. אבל זאת ההתחלה, אנחנו בהמשך נשלב את אבני הבניין הקטנות האלה בצעדים היותר מורכבים שנעשה. אני לא זוכר פה כמה, זאת התבנית האחרונה, חלוקה למשימות. התחלנו לדבר על זה קצת קודם, במקום לבקש מהבינה המלאכותית, תכתוב לי מאמר, תפנו, תשובה שלמה, במקום להגיד לו, תכתוב לי סקירת ספרות בנושא מסוים, קודם נבקש ממנו לפרק את המשימה לתתי משימות, או לפרק לו את זה לתתי משימות, למשל, שלבים, חלקים, נושאים, ואז אנחנו נבקש ממנו לבצע כל חלק בנפרד. הנה למשל דוגמה, פעם באנגלית, create an interview guide for a study on the use of ChatGPT and AI technologies by social science university students. קיבלנו, הנה ה-interview guide, הנה השאלות. What is your major and year of study? How often do you use AI technologies like ChatGPT in your studies? Can you describe how you use these technologies for your coursework, etc., etc., etc.? את אותו פרומפט בדיוק אנחנו יכולים לעשות בצורה של הגדרה לפעול בשלבים. Create an interview guide about the use of ChatGPT in AI technology by social science students. First, identify the key areas of interest, such as frequency of use, purposes, benefits, challenges, and perceptions. Then, formulate questions that explore these areas in depth, considering the student's academic background and specific ways they integrate AI into their studies. אז בסופו של דבר קיבלנו את אותו פלט, יכולנו גם בפרומפט לבקש ממנו לעצור אחרי כל צעד, לדווח לנו ואז להתקדם. אבל במקרה הזה לא עשיתי את זה. אבל כבר קיבלנו שאלות, השאלה הראשונה אולי מאוד דומה יחסית, אבל שימו לב, היא לא אחד לאחד. קיבלנו שאלות שהן יותר מורכבות, קיבלנו שאלות שהן יותר מחולקות לפי נושאים מסוימים, כי היה פה איזשהו הליך של מחשבה, של הבנה. שאלות עוד כך. לי שאלה. כן. לגבי הנושא של שפה. בחלק מהכלים של בינה מלאכותית, אז יש באופן משמעותי תוצאות טובות יותר באנגלית. אני מתארת לעצמי שבכל שפה זה גם שונה. אז כמה אנחנו צריכים לקחת את זה בחשבון כשאנחנו בוחרים לעבוד בעברית או באנגלית?
אוקיי, התשובה הפחות מנומסת זה עברית, זה דרה. אבל התשובה היותר רצינית, כן, יש הטיה מאוד מאוד חזקה. אגב, לא רק אנגלית מול עברית, גם אנגלית מול שפות אחרות. אז נכון שגרמנית, צרפתית, איטלקית, שפות כאלה, אולי ההבדל קצת פחות מורגש, ועברית שזו שפה פחות שכיחה, ההבדל הזה מורגש יותר, אבל ללא ספק. כיום הכלים יודעים לעבוד די טוב, או אפילו טוב מאוד עם עברית, ובחלק מהדברים זה פחות מורגש, אבל כן, אנגלית יש לה יתרון מסוים, אבל אני תמיד אומר, זה גם תלוי במה המיומנות שלכם מאנגלית. אם אתם תצטרכו את הבינה המלאכותית כדי לנסח את עצמכם באנגלית, ותצטרכו את הבינה המלאכותית כדי להבין את מה שהיא כותבת לכם באנגלית, אז עדיף לכם כבר מראש אולי לעבוד בעברית, ומי שצריך לייצר באנגלית, לייצר באנגלית. אבל כן, יש פה פערים. מה שראיתי פעם, שכאילו זה גם תלוי במה שאתה רוצה לשאול את ה-AI. אם זה שאלה או ניסוח שהוא culture specific, למשל אתה שואל, לא יודע, על החברה הישראלית או משהו, עדיף שתשתמש בעברית, כי יש יותר sources בעברית מאז האנגלית, והוא ישתמש, אבל אם אתה שואל משהו בכללי, תעדיף באנגלית. אתם יכולים לתקן אותי, אבל זה מה שראיתי. זה לא שגוי מה שאתה אומר, זה נכון, כי בסופו של דבר, הרבה דברים הם תלויים בקונטקסט מסוים. ככל שאנחנו יותר מתקדמים, יכול להיות שאנחנו ננהל את השיחה הזאת עוד חצי שנה, עוד שנה, ומה שאנחנו אומרים עכשיו לא יהיה רלוונטי בכלל. אבל בעיקרו זה נכון. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה להגיד עוד כמה דברים, לא בהקשר של תבניות, אלא בהקשר של כל מיני אסטרטגיות שחלקן התכתבו עם התבניות שדיברנו עליהן קודם, בנושא של אסטרטגיות של פרומפט, ואז אני אתחיל להציג את הכלים הרלוונטיים שעליהם אני רוצה לדבר, שאני זוכר ששאלתי אתכם על חלק מהכלים, חלק הכרתם, חלק לא הכרתם, אז אני אעשה איזשהו overview כללי כדי ליישר. אז יש לנו 6 אסטרטגיות שאני רוצה להתמקד בהן, זה לא בהכרח הדברים היחידים שיודעים ומלמדים בנושא של הנדסת פרומפטים, אבל אני בהקשר של הקורס שלנו רוצה להתמקד בהם, כתיבת הנחיות ברורות, טקסט כרפרנס או מקורות מידע כרפרנס יותר מדויק, חלוקת משימות מורכבות לתתי משימות, לתת למודל השפה זמן לחשוב, שזה אני שם עם כוכבית, תכף שנגיע לזה אני אגיד משהו, נושא של שימוש בכלים חיצוניים, והנושא של בדיקת שינויים באופן שיטתי. נתחיל מהנושא של כתיבת הנחיות ברורות. כמה שמודלים של בינה מלאכותית מבינים אותנו כשאנחנו עושים שגיאות כתיב, כשאנחנו שוגים במילים, כשמתפלקת לנו מילה לא נכונה, כל מיני דברים כאלה, עדיין מודלים הם ניזונים מהנחיות ולא מקריאת מחשבות. הדוגמה הטובה שאני יכול גם לתת, שאלנו לפני שבועיים את המודל, לשלם את המשפט, כל אחד סוחבת איתה, וקיבלנו את התשובה שציפינו לקבל. לא קיבלנו את ההקשר שלכולנו, או לפחות לרובנו, זה עלה באופן אוטומטי. אז אנחנו בעיקרון עם בינה מלאכותית, אפילו אם היא תהיה מאוד משוכללת ומאוד עוזרת ומאוד מתקדמת, לא משאירים דברים פתוחים. לא נותנים לקרוא את המחשבות שלנו, לא משאירים דברים חבויים, וממש צריכים להתייחס בצורה ברורה לדברים כמו אורך, פורמט כתיבה, המורכבות, ולפעמים אפילו כשאנחנו מתייחסים לדברים ברורים, אנחנו עדיין לא מקבלים את זה לפי ההנחיות, אבל אם לא ניתן את ההנחיות האלה, אז אנחנו בטח לא נקבל את זה בהקשר שבו אנחנו רוצים. אז אנחנו לא משאירים את הדברים האלה פתוחים. כשיש לנו פרומפטים שהם חדים והם ברורים, לא פרומפט, איך הגדרתם את זה? פשוט ובסיסי. פשוט ובסיסי זה
סבבה, אולי בשביל ההתחלה, בשביל לקבל איזה תחושה טובה, אבל פרומפט שאנחנו מנסים אותו באופן חד, באופן ברור, שיש לו הוראות מפורטות, שמגדיר לנו את המבנה של התשובה הרצויה, תמיד יותר טובים. אנחנו עושים את זה כי המטרה שלנו זה לספק איזושהי הכוונה מדויקת למודל. אנחנו לא רוצים לקבל טעויות, אנחנו לא רוצים לקבל אי בהירויות, ואנחנו לא רוצים פרשנויות. המטרה שלנו בשימוש בבינה מלאכותית זה לא להתחיל לקבל פרשנויות של הכוונה שלנו. זה מצב שהוא מאוד בעייתי. הרבה פעמים, הנה למשל בדוגמה של עשיתם את החיפוש של המאמרים, וגם בדוגמה שנתתי לכם קודם של גיבוש כלי מחקר, הפרומפט שאני ניסחתי כדוגמה עבורכם, אנחנו מקבלים תוצאה סופית, אבל אם לא נתנו את ההקשר הנכון, אם לא הסברנו את הכוונה בצורה ברורה, אנחנו בכלל לא יודעים את כל התהליך שהיה, והאם אין כאן איזושהי פרשנות על הבקשה שלנו, ובהתאם תוצאות שהן אולי פחות מתאימות, או לא הכי מתאימות למה שאנחנו רוצים לעשות. אז דברים כמו תבנית הפרסונה, שימוש ב-delimiters, כמו נקודה פתיק, מפרידים כאלה, הקטע שנמצא בין המרכאות או בין הכוכביות, הגדרת צעדים שנדרשים כדי להבין את המשימה, מתן דוגמאות, הגדרת אורך, כל הדברים האלה הם הדרכים שלנו לנסח הנחיות ברורות כדי לקבל תוצאה שהיא יותר טובה. כמו לסכם את הנושא, לסכם את המאמר, ניקח לסכם את הנושא, לסכם את המאמר, אחד הפרומפטים הכי שכיחים שאני רואה שסטודנטים משתמשים בו גם בקורס הזה, הרבה פעמים לסכם את המאמר, גם לא סיכום כללי, אולי אפילו תקבלו סיכום נכון, אבל מה רציתם? למה רציתם לסכם את המאמר? רציתם לסכם את המאמר כי רציתם לקרוא גרסה מקוצרת שלו, רציתם לסכם את המאמר כדי להגיע מוכנים לשיעור, רציתם לסכם את המאמר כי אתם מחפשים בו משהו ספציפי, נניח, הגעתי לשיעור סמינר היום בבוקר, הצגתי לסטודנטים שלי מאמר, אבל כשאני הצגתי לסטודנטים שלי את המאמר, היה משהו מאוד ספציפי במאמר, שרציתי להציג להם. אז אם סטודנט עכשיו ילך, ויבקש מהבינה המלאכותית לסכם את המאמר, יובל וליאור, אתם הייתם איתי בקורס גם בבוקר, אתם יכולים לעשות את זה לגבי המאמר, אתם תקבלו סיכום כללי של המאמר, אתם תגלו שם מלא דברים שאני לא אמרתי לכם, ויכול להיות שאפילו אתם תקבלו, עד לרמה כזאת, שאפילו אתם תקבלו קונטקסט מאוד שונה על הדברים שדיברנו בכיתה מהסיכום הזה, כי עשינו את זה בלי קונטקסט, אבל לעומת זאת, אם תקחו את המאמר ותבקשו מבינה מלאכותית לסכם אותו בקונטקסט של מה שדיברנו עליו בשיעור, או בקונטקסט ספציפי, אתם תקבלו סיכום שהוא גם מדויק, פשוט סיכום שכתוב מלכתחילה ומראש, באופן שבו הוא משרת את המטרה שאותה אנחנו רוצים להשיג. אוקיי. דוגמאות, הוספת פרטים, אפשר לבקש interview guide for studying the use of AI by students, ואפשר, קיבלנו מדריך ראיון עם חלוקה לנושאים ושאלות, אפשר את אותו הפרומפט לבקש בצורה קצת יותר מפורטת, לכתוב מדריך ראיון, כדי שנועד לראיון עם סטודנטים ישראלים, מחלקה לתקשורת, זאת שאלת המחקר, או אלה שאלות המחקר, מה צריך להיות האורך של הראיון, מה מקסימום שאלות שיכול להיות, ואז אנחנו נקבל משהו אחר לחלוטין. אנחנו כבר נקבל איזה משהו שהוא מתחיל להיות יותר מותאם לצרכים שלנו. האם זה מושלם? לא. גם הפרומפט השני לא מושלם, אבל הוא מתקרב יותר למה שאנחנו רוצים להשיג, ובמקרה הזה זה באנגלית התופעה הזאת. אוקיי, את הפרסונה דיברנו על זה קודם, אז אני אדלג. הנושא של טקסט כרפרנס. זה משהו שמאוד
חשוב לי להדגיש, ואני גם מדגיש את זה עוד במהלך הסמסטר, ומאוד חשוב לי שכשנגיע בסוף הסמסטר לעבודה, זה כבר יישב אצלכם לסופי. זה כמובן נכון בקונטקסט שלנו, בקונטקסט של שימוש בבינה מלאכותית לביצוע משימה אקדמית, זה נכון גם להרבה תחומים אחרים. האם זה נכון לכל תחום? לא בהכרח, אבל לרובם כן. זה נושא של איזשהו טקסט או מקור מידע כרפרנס. מה זה בעצם אומר? אנחנו רוצים לכתוב בצורה מסוימת. אנחנו רוצים לכתוב בסגנון מסוים. אנחנו רוצים להשתמש בז'רגון מסוים שנמצא במאמר או בתחום מסוים. אנחנו רוצים לייצר משהו שנראה כמו משהו אחר, אבל זה לא הדבר האחר. במקרה הזה, אנחנו מספקים למודל איזשהו טקסט או איזשהו מידע רלוונטי כרפרנס. זה יכול להיות כקובץ, זה יכול להיות כקישור, זה יכול להיות כצירוף המידע עצמו, פנימה, העתק הדבק. זה מאוד משתנה מתי זה עובד ומתי זה לא עובד כתלות של הפלטפורמה. עם ChatGPT זה לא כמו ג'מיני, זה לא כמו קלוד, זה לא כמו כלים אחרים שאני אראה לכם. זה כמובן לא אותו דבר במודלים החינמי, בגרסה החינמית או בגרסה בתשלום. גם אחרי כמה פעולות זה משתנה, אבל באופן כללי כל שלוש האפשרויות האלה מתאימות. ובמקרה הזה אנחנו משתמשים בטקסט כרפרנס או במקור מידע כרפרנס, כשאנחנו רוצים תשובה שמבוססת על מקור מסוים. אנחנו לא רוצים עכשיו שהבינה המלאכותית תמצא לנו את המקור, אנחנו לא רוצים לעשות את המשימה באופן כללי, אנחנו רוצים להגביל את מה שאנחנו עושים למקור המידע הזה. הבינה המלאכותית יכולה עכשיו להתבסס לנו על מאגר מידע אדיר, אבל אנחנו דווקא רוצים לדייק, אנחנו חכמים. תכתוב לי עכשיו מה שאתה יודע על תחום מסוים, אבל על בסיס המאמר הזה, באופן כללי, כי אני רוצה לתחום בתחום ספציפי. ככה זה מאפשר למודל, זה הרבה פעמים מפחית את הסיכון להזיות, זה מאפשר למודל להתבסס על מידע נכון כדי לתת תשובה מדויקת יותר. אנחנו עושים את זה פשוט באמצעות הפניה לטקסט וטקסטים שהם אמינים. וכאן במסגרת הסמינר אני מבקש, במשימות השונות שאנחנו נעשה במסגרת המטלה שתגישו, הפרזנטציה וכמובן המטלה הסופית, להשתמש במקור מידע כרפרנס. אני לא רוצה לראות, כשאתם תראו, שאני אתן לכם את המשימות לקראת המשך הקורס, אחד הדברים אני אבקש מכם למשל ליצור כלי מחקר. אני לא רוצה שתכתבו ליצור כלי מחקר או חפש ככה וככה ויצור כלי מחקר, לא. אני רוצה שתזינו לבינה המלאכותית דוגמאות, דוגמאות של כלי מחקר, או מאמרים שמציגים משהו תבניתי שממנו אפשר לגזור כלי מחקר, ועל בסיס זה תשתמשו ביכולת של הבינה המלאכותית לייצר שפה, אבל תגבילו אותה מבחינת הידע למה שאתם רוצים להתאים את עצמכם אליו. למשל דוגמאות, אני רוצה שתתנהג כחוקר כמותי עם מומחיות בסקרים במדעי החברה. לסקר שלי יש משתנה של social media engagement, מעורבות ב-engagement של רשתות חברתיות. לכתוב מספר שאלות סגורות בסולם ליקרט, במדד ליקרט, כדי למדוד את המשתנה של social media engagement. פרומפט רגיל לחלוטין, ונקבל תוצאה שהיא יכולה להיות, נראית לנו טובה. הנה, frequency of use, duration of social media, וכו'. על פניו נראה נהדר, אבל ככה אנחנו יוצרים כלי מחקר, ככה למדתם לעשות בקורס של לחקור תקשורת. איך אנחנו יוצרים כלי מחקר? אנחנו הולכים על משהו קיים, ואנחנו מתאימים אותו למה שאנחנו רוצים לעשות. ואם אין לנו משהו קיים מספיק טוב, אין לנו שאלון שאותו אנחנו יכולים להתאים, אז אנחנו מחפשים בספרות מה חשוב לשאול, ועל בסיס זה אנחנו שואלים.
אנחנו לא מתחילים לנסח לפי מה שנראה לנו את השאלות. כן, אני יודע שהרבה פעמים זה קורה וסטודנטים עושים את זה, אבל זה לא תהליך רצוי, זה לא תהליך פשוט. אז יש לנו פה 10 נושאים ו10 שאלות במקרה הזה, ואז הוספתי פרומפט נוסף. וכתבתי לו, הפעם אני אתייחס לאייטמים שאתה ניסחת כשאלון שלך. עכשיו אני מצרף לך שאלון נוסף שלקחתי מתוך מאמר שהציג כלי מחקר תקף בספרות, זאת אומרת כלי מחקר שבדקו אותו, שמדדו אותו, שעשו אותו, וכל אייטם, כל שאלה בכלי מחקר הזה מדורגת על סולם ליקרט של 5 רמות, מסכים במידה רבה מאוד, מתנגד במידה רבה מאוד, ולשאלון הזה אני אתייחס כשאלון המתוקף. והנה השאלות של השאלון המתוקף. נתתי לו את 4 האייטמים. ועכשיו אני מבקש בוא תעשה סינתזה. הפניתי אותו למקור חיצוני, זה לחלוטין הפניה למקור חיצוני, לקחתי את התוכן של השאלון והדבקתי אותו, גם אם זה בצורה מצומצמת, גם אם זה בלי לציין את המקור, זה לחלוטין נשאר הפניה למקור מידע חיצוני, לקחתי מידע ממקור מידע חיצוני, לקחתי את האייטמים האלה, ועכשיו אמרתי לו תעשה את הפעולה הבאה. תסתכל על מה שאתה עשית, תסתכל על מה שהדבקתי לך, ותייצר שאלון חדש בצורה כזאת שאם יש חפיפה בין שאלות, תעדיף את השאלה מהשאלון המתוקף שלי, זאת אומרת תוריד את השאלה שלך ותעדיף את השאלה שאני כבר יודע שהיא טובה, ואם אין חפיפה בין השאלות, תוסיף את השאלות שאין בהן חפיפה. עכשיו תראו את התוצאה, היו לנו קודם 10 אייטמים, עכשיו יש לנו 8 אייטמים, אוקיי, 2 שאלות ירדו. שאלה אחת, 4 שאלות ראשונות, זה שאלות שהייתה להם חפיפה עם שאלות גם במתוקף וגם בשאלון שהוא יצר. הוא השאיר את השאלה המתוקפת כמו שביקשתי מהשאלון הקיים. בנוסף, היו 4 שאלות שהיו קיימות בשאלון שהוא יצר ולא היו חופפות לשאלון הקיים, אז הוא הוסיף אותן. ואז קיבלתי שאלון חדש שלפחות חצי ממנו אני יודע שנשען כבר על משהו מדעי קיים, ועשיתי 4 שאלות חדשות שלא היה להם זכר, אני יודע שלא היה להם זכר בשאלון הקודם. האם זה הדבר המושלם, זה מה שצריך לעשות? לא בהכרח, אני אראה לכם דרכים קצת יותר טובות במהלך הקורס, אבל כבר כאן קיבלנו תוצאה שהיא פחות הולכת לאיבוד. אם אתם יודעים ליצור לי 6 שאלות, ליקרט קיבלנו 6 שאלות, אין לנו מושג על מה זה מבוסס, אין לנו מושג אם זה טוב, אם זה לא טוב, יכול להיות שזה טוב, יכול להיות שזה לא טוב. אנחנו לפחות יודעים שחצי מהשאלות שלנו נשען על משהו קיים שלא אנחנו המצאנו. ושימו לב לעוד משהו, זאת דוגמה שאני משתמש בה כבר לדעתי שנה שלישית, וכבר ניתן למצוא כיום שאלונים כאלה, אבל לפני 3 שנים זה היה קצת יותר מורכב, או 4 שנים. נניח שאתם רוצים לעשות עכשיו מחקר על שימוש בטיקטוק. משנה כרגע שאלת המחקר, איזשהו מחקר על שימוש בטיקטוק, ונניח תיאורטית, כיום זה כבר לא נכון, אבל נניח תיאורטית, אפשר לקחת את זה על כל תחום אחר. שאין לכם שאלון כזה. אבל מה כן, יש שאלונים אחרים על שימוש ברשתות חברתיות, של פייסבוק, של אינסטגרם, של רשתות חברתיות אחרות, שהם מנוסחים בצורה תקפה, הם יכולים להיות רפרנס שלנו, שוב, זה מקור מידע חיצוני, ליצירה של השאלון החדש שלנו. עכשיו הנה למשל קחו דוגמה, ההגדים הבאים לקוחים מתוך שאלון תקף, מתוקף, על שימוש בפייסבוק, 11 האייטמים הראשונים מודדים שימוש פסיבי, השאר מודדים שימוש אקטיבי, הם מודדים בסולם ליקרט, מ-1 עד 5, והנה יש לנו פה דברים, אני מסתכל על אלבומי תמונות של משתמשים אחרים, אני מסתכל על תמונות פרופילים של משתמשים אחרים, אני מסתכל על הסטוריז של חברים שלי, כל מיני דברים, שלא כולם או רובם
לא רלוונטיים לעולם התוכן של טיקטוק, לא רלוונטיים, טיקטוק זה שפה אחרת לגמרי, זו פלטפורמה אחרת לגמרי, זה אפשרויות אחרות לגמרי. אז מה אנחנו עושים במקרה הזה? יש לנו מצד אחד שאלון שמודד שימוש פסיבי ואקטיבי ברשת חברתית, אנחנו רוצים את התבנית שלו, אבל אנחנו רוצים להתאים אותו לטרמינולוגיות של טיקטוק. אז הנה למשל דוגמה, בהתבסס על השאלון הזה, ובמבנה דומה, צור שאלון חדש, שמודד שימוש בטיקטוק, החץ מסתיר לי, אז אני לא זוכר מה הייתה שם המילה, שימוש בטיקטוק, אבל שיתאים את עצמו לאופן שבו טיקטוק בנוי, למבנה של הפלטפורמה. לך על התבנית הזאת, לך על הדברים האלה, אבל תתאים אותה לדבר הזה שנקרא טיקטוק. ואז אנחנו מקבלים תוצאה שוב. נכון, השאלות האלה והנושאים האלה, יכולנו לעשות את זה יותר טוב, יכולנו למקד אותו במאמר, אבל אנחנו מקבלים תוצאה שהיא כבר יותר טובה משאלון שהוא לא רלוונטי, או מלהתחיל עכשיו ולבקש שאלות על שימוש בטיקטוק בלי לתת קונטקסט. הוא שומר על המבנה של שימוש פסיבי ושימוש אקטיבי, אם היינו מבקשים שאלון על טיקטוק זה לא היה קורה, ושימו לב שהוא גם שומע פחות או יותר על הקטגוריות, רק הפעם בשפה הטיקטוקית. אני צופה בווידאוים שמשתמשים אחרים מעלים. אני גולש דרך פרופילים של משתמשים אחרים בטיקטוק, אני מסתכל על הסטוריז שחברים או אקאונטים שאני עוקב אחריהם, אני קורא הודעות פרטיות שנשלחו על ידי אחרים, וגם דברים יותר ממוקדים. הנה, שאלה 9, אני גולל דרך דף ה-for you כדי לראות את הוידאוים העדכניים והטרנדיים, אני צופה בדואטים או סטיצ'ים, איפה שמזכירים אותי או שאני מעורב, זה לא היה קיים בשאלון של הפייסבוק, אבל זו שפה שהיא יותר טיקטוקית, אז אנחנו משתמשים בבסיס של הפייסבוק כדי לתרגם את זה לשפה הטיקטוקית ולקבל שאלון שהוא קצת יותר טוב. ושוב, אני מתנצל שאני כל הזמן אומר את זה, בגלל שאנחנו בקורס, אנחנו רק בשיעור השני ואנחנו עובדים בשלבים, במדרגות, גם זאת לא הדרך המושלמת, אבל היא הרבה יותר טובה מאשר צור לי 10 שאלות לנושא הזה. חלוקה למשימות. נראה לי שהיום אני פשוט אעביר לכם את הדברים, ואז את התרגול שרציתי לעשות אנחנו נעשה בשבוע הבא בצורה מרוכזת. אבל אמרתי לכם שכנראה ככה זה הולך להיות באורך הסמסטר, עיוני מעשי. אסטרטגיה שלישית, חלוקה למשימות. חלוקה למשימות זה פרומפט שמחלק את השאלה לשלבים קטנים יותר. אנחנו עושים את זה. כתבתי פה כשהמשימה מורכבת ודורשת מספר שלבים, אבל אנחנו בגדול עושים את זה תמיד. אנחנו תמיד נעדיף להשתמש בריבוי פרומפטים ומספר משימות, אנחנו נעבוד עכשיו בשלבים, בין כל שלב לשלב אנחנו נעצור, כדי להתקדם לשלב הבא צריך לקבל את האישור, אנחנו רוצים לראות קודם כל שהשלב האחרון בוצע כמו שצריך, ורק אז לעבור בשלב הבא. אז אנחנו פשוט מגדירים עבודה בשלבים, אנחנו מוסיפים מעצורים, אנחנו מקבלים אישור למעבר משלב לשלב, אנחנו מגדירים מבנה, אנחנו מגדירים סדר, גם אנחנו אומנם רחוקים מהעבודה הסופית, אבל אחת ההערות שהכי חוזרת על עצמם שאני כותב הערות לעבודה של סטודנטים, זה הנושא של חלוקה לשלבים. למה בעצם ביקשתם ממנו עכשיו לצלוף סקירת ספרות במקשה אחת, ולא אמרתם לו קודם לנתח את המאמרים, אחר כך להוציא רשימת נושאים, אחר כך דוגמאות, אחר כך זה, עד לשלב שבו אנחנו מתחילים להגיע לשלב אקטיבי, וגם אז לא כגוש אחד, אלא פסקה, חצי פסקה, 2 פסקאות, אלא בשלבים. כל הזמן אנחנו מחלקים למשימות, ואנחנו עובדים בשלבים. אז אמרנו את זה קודם, יש גם מחקר שאני לא זוכר אם שמתי אותו בסילבוס, שגם מדבר
על העיקרון של עבודה בשלבים, ואפילו מסתכל על הקטגוריות השונות של פרומפטים לגבי, של תבניות של חלוקה לשלבים, מה מהם מובילה להערכה יותר מדויקת של התוצאות, לתוצאות יותר מדויקות. כשאנחנו עוצרים ומבקשים לחלק לשלבים, ככה התוצאה שנקבל תהיה יותר מדויקת בדיוק, כמו עם גורם האנושי. אז עכשיו דוגמה, אנחנו יכולים לכתוב תוכנית עסקית לאפליקציה חדשה לניהול זמן, ואנחנו נקבל תוצאה, תשובה שיכולה להיות שטחית, יכולה לא לכלול את כל המרכיבים הנדרשים, והיא יכולה להיות שוב מאוד טובה, אבל אנחנו לא יודעים אם זה באמת, זה רק נראה מאוד טוב. לעומת זאת, אנחנו מתכננים תוכנית עסקית לאפליקציה לניהול זמן, תוכנית לבצע בשלבים הבאים. זה מחקר שוק, תאר את הקהל הפוטנציאלי לאפליקציה, פרט את המתחרים המרכזיים, היתרונות והחסרונות, תאר את המודל העסקי, בצע כל שלב בנפרד, ולאחר כל שלב בקש אישור או תיקונים, לפני שתמשיך לשלב הבא. אז הנה למשל, התוצאה בעצם שלא הפרומפט, כתוב בו בטעות, כתוב בו בטעות פרומפט, זה הפלט בעצם, התוצאה שנוצרה על ידי המודל. אוקיי, שלב ראשון, על הפוטנציאלי לאפליקציה לניהול זמן, כולל בעיקר צעירים עובדים בגילאי 25 או 35, עם אורח חיים עיסוק, שימוש תדיר בטכנולוגיה לניהול יום-יום. יש אישור, אין אישור, אפשר להתקדם לשלב הבא, אפשר להתקדם לשלב הבא. פה נניח נאשר, נתקדם לשלב הבא, אנחנו לא חייבים לאשר, אנחנו יכולים לבקש תיקונים. שלב שני, אז עכשיו קיבלנו את התשובה, המתחרים המרכזיים, אפליקציות כמו AnyDo, Todoist, Microsoft To Do, לכל אפליקציה יתרונות כגון פשטות וקלות שימוש, חסרונות כוללים חוסר יכולת לנהל זמן מול כמה פרויקטים במקביל בצורה יעילה. אז פה אנחנו מקשים, לא מאשרים, יש צורך בהרחבה בנוגע לאפליקציות מתחרות. ניתן תיאור נוסף של החולשות שלהן ביחס לאפליקציה שלנו, זאת אומרת לא מספיק טוב. אז הוא נותן את הדוגמאות, אפליקציות חדשות, האפליקציה הזאת זאת החולשה שלה, מצריכה התאמה אישית רבה, נותן פחות יעיל עבור משתמשים המעדיפים פתרונות מוכנים מראש, אפליקציה אחרת, גמישה, עשויה להיות מורכבת מדי לשימוש יומיומי, לניהול זמן. פה יש לנו איזשהו תיקון, הייתה לנו את ההזדמנות לתקן. אם לא היינו עושים את זה, אם היינו מבקשים את הכל בפרומפט אחד, היינו מקבלים את הכל ואיכו עכשיו תתחילו לתקן את מה שאתם רוצים באמצע, לבדוק, לחזור אחורה, עדיף לנו לבנות את זה בשלבים, עדיף לנו לתקן תוך כדי, מאשר לקבל את הכל כמקשה אחת. אוקיי, הדבר הזה ברור, אני לא צריך עכשיו לעבור על כל הדוגמה הזאת. אוקיי, פה אמרתי שאני אשים כוכבית, כי בעיקרון, השקף הזה הוא קצת פחות פני כיום, אני השארתי אותו כמו שהוא, אבל כיום במודלים של בינה מלאכותית לא, בכל המרכזיים יש כבר built-in פונקציה של זמן לחשוב. אנחנו יכולים להגדיר אותה באופן ידני, או שהרבה פעמים אנחנו מוגדרים, ברירת המחדל מוגדרת באופן אוטומטי, הוא עובר לבד בין תשובה מיידית לתשובה אחרי thinking, אבל בעיקרון, האסטרטגיה של זמן לחשוב, זה סוג של לבקש מהבינה המלאכותית באופן שיטתי, לחשוב על הדברים, אפילו לעבור איתנו שלב שלב על עיבוד המידע, ולהציג את הדרך שבה הוא מגיע לפתרון. כשאנחנו צריכים איזושהי ניתוח או לוגיקה מורכבת, אז אנחנו הרבה פעמים משתמשים בזה, כי זה יכול גם להפחית את השגיאות ולייצר איזושהי שרשרת מחשבה לפני המסקנה הסופית, אבל שוב, אם בעבר זה היה נעשה באמצעות פרומפטים, כיום זה כבר חלק מהפונקציונליות של הבינה המלאכותית. אני פה רוצה לדלג על הדוגמאות ברשותכם. אפשר שאלה? כן, בוודאי. האמת שעל השיטה של החלוקה, כאילו אני תוהה, באיזשהו שלב, נכון, אני מפצל את ההנחיות לכמה פרומפטים בנפרד, אבל השאלה האם יש גם
השפעה על אורך השיחה, גם ברמת התשובה וגם עד למצב הצ'אט אומר זה כבר שיחה ארוכה מדי, צריך להתחיל שיחה חדשה או משהו כזה, אז סתם תהייה שהייתה לי. אתה מדבר איתי במונחים של מנוי או חינמי והמגבלות של מנוי חינמי, לא, אני נכון? גם כאילו, לא, האמת שאני גם עובד עם הקלוד, וכאילו היו מצבים שכבר עבדתי עם הקלוד, שיחה ארוכה, ובאיזשהו שלב הוא כבר אמר שכאילו, גם לוקח לו יותר זמן לענות, כאילו השאלה אם יש איזושהי באמת השפעה, נכון, זה יותר יעיל באמת, ולחלק את הפרומפטים למה שנקרא מנות יותר קטנות, השאלה אם יש באמת השפעה לכך שהשיחה, הרי הצ'אט גם נותן תשובה שהיא לרוב די ארוכה לכל הנחיה בנפרד, אז השאלה אם יש איזו השפעה על האורך של השיחה, על ה... שוב, לגבי אורך התשובה, זה גם משהו שאפשר להגדיר אותו, ולא צריך ללכת באופן אוטומטי לאורך שניתן באופן שרירותי לחלוטין. ולגבי, שוב, אם הקלוד אותו עובד בגרסה בתשלום או בגרסה החינמית? בתשלום. ואחרי כמה נתקלת בהגבלה מבחינת מעבר לא, זה היה, ל-S? כן אני צריך לציין שזה היה באמת בשיחות באמת באמת ארוכות, כאילו ממש משהו שהייתי אולי אפילו עובד עליו כמה ימים וזה, אבל כאילו אני תוהה עכשיו שנגיד באמת עם השיטה הזאת של פיצול פרומפטים. אני פשוט לא בטוח שאני יורד לסוף דעתך, כי יש לך כיום, שוב, בחשבונות החינמיים ברור, יש כל מיני מגבלות. זה משהו אחר וזה נכון, ולפעמים אנחנו צריכים לקצר תהליכים כי יש לנו זמן קצור. אבל אם אני מתעלם מזה כרגע ומתייחס רק למימד הפרופסיונלי, יש לך שיחות שאתה יכול חודשים להמשיך אותם, ואתה לא נדרש להתחיל שיחה חדשה, אז אני לא כל כך, לא בטוח שירדתי לסוף דעתך זהו, לגבי... זה היה קורה לי בעיקר בקלוד, פחות בצ'אט, אבל שוב, תהיתי כאילו האם יש ספציפית השפעה בקלוד. לאורך השיחה, גם על התשובות, גם על העבודה שלו, אז, סתם אז, תהייה שהייתה. אז אני אענה כמו שהייתי עונה לגבי תשלום או לא בתשלום. אם אתה במצב שאתה תהיה מוגבל, אז כן, אתה צריך לקחת את זה גם בחשבון ולקצר חלק מהתהליכים, אבל במצב כזה מראש אני הייתי הולך, כמו שאני אראה לכם בשבוע הבא, מראש הייתי הולך לפלטפורמה שמתאימה לי מבחינת כל הדרישות שלי, ואם אני צריך לעבוד על משימה מורכבת, לדרוש עכשיו חלוקה למספר משימות ועבודה ארוכה עליהן, אז אני לא אשתמש מראש בפלטפורמה שאני יודע שתביא אותי למצב הזה. בסדר גמור, תודה רבה. אוקיי. טוב, אני רואה שאנחנו הגענו ממש לסוף השיעור. בשבוע הבא גם אני אסיים את השני דברים האחרונים האלה, זה יהיה כבר בכיתה, ואנחנו נעבור להתנסות של שימוש בבינה מלאכותית כבר על מנת לייצר את השאלה המחקרית שלנו. ונתחיל לדבר גם על הנושא של סקירת הספרות. אז תודה רבה לכם, ואנחנו נתראה בשבוע הבא. תודה רבה. תודה, שבוע טוב. ביי ביי. תודה רבה, שבוע טוב. שבוע טוב.